Dada. כל הכבוד, יפה, מתאים לכם. למה אתה עושה פרצוף כזה? שלום חברים, היום אני בים ואני אבא, אנחנו נוגעים עם אמא שלי, אמא שלי מצלם אותי, ואני הולך לשחות בים. עם מי? עם אבא? זה אבא שם כזה. תשכנו לייק שם, ותגידו שלום, ותחליטו בפעמון. תדעת שמגה? ללחוץ בפעמון, מגה. מגה, תשימו לי לייק ותלחצו על פעמון.